מה, אולי איך אנחנו בפרק 43 של קורס בשפת C שאני לומד ביחד איתכם? אז הפרק סוף סוף אנחנו מתחילים עם מבנים, וקראתי לפרק הזה מבוא למבנים חלק א', אז יאללה בואו נתחיל. אז אנחנו מתחילים עם מבוא למבנים, אני אעשה את זה כמה שיותר פשוט ועם כמה שיותר ציורים, כדי שיהיה לנו באמת בסיס טוב. לאחר מכן כמובן נגיע לדברים יותר מתקדמים, אז בואו נתחיל. דבר ראשון שאני רוצה שנדע זה את ההגדרה של מה זה פרימיטיבי ומה זה לא פרימיטיבי. אז בואו נקרא כרגע את הקטע הזה כאן ונראה את הציור, זה מספיק לנו. אז Primitive Data Structure is fundamental type of data structure that stores the data of only one type. כלומר, מידע פרימיטיבי זה למעשה מאחסן לנו רק סוג אחד של נתונים, אוקיי? Whereas the non-primitive data structure is a type of data structure is user defined that stores the data of different types in single entity. זאת אומרת, תכף בוא נבין את ההבדל. יש לנו אז את אותו פרימיטיבי שהוא למעשה יכול לאחסן לנו רק מידע של סוג אחד, לעומת משהו שהוא לא פרימיטיבי, שלמעשה מורכב, או יכול להיות מורכב, על ידי סוגים שונים תחת אותה אישיות אחת. אוקיי? אז זה למעשה ההבדל, אם אנחנו נרצה טיפה קצת להסתכל רגע נגיד פה עם תמונה, אז פה אתם רואים שיש לנו פה איזשהו Data Structure, ופה יש לנו Primitive Data Structure, אתם רואים, יש ממש רק סוג כזה אחד, אבל כאשר אנחנו מדברים על Non-Primitive, אוקיי, Data Structure, אז אתם יכולים לראות שזה למעשה עשוי מהרבה הרבה דברים, אוקיי? זה ככה במילים פשוטות. אז עכשיו, בואו נחשוב אחרי שהבנו את ההגדרה עצמה, בואו נוריד את זה טיפה קצת למטה אלינו, למה אנחנו מבינים. אז כאשר דיברנו עד עכשיו, נגיד, על משתנים, אפילו מערכים וכל הדברים האלו, אוקיי? למעשה הם היו משתנים פרימיטיביים. עכשיו למה? תחשבו, נגיד, עכשיו אני כרגע, אני עושה נגיד אפילו, בואו נתחיל דווקא עם הדוגמה הפשוטה. בואו נגיד שאני כרגע מדבר על גיל, ובואו נגיד שאני מדבר על גיל בשנים, אז רק מספרים עגולים, אוקיי? בכל מקרה. אז אותו משתנה H, נכון? הוא פרימיטיבי, למה? כי הוא למעשה יכול להחזיק רק טיפוס נתונים אחד, וזה טיפוס שלם, נכון? אתם רואים אינט. אותו הדבר פה, יש לנו פה מערך של תווים, נכון? בסופו של דבר זה מחזיק רק טיפוס של דבר אחד, זה מחזיק צ'ארים, נכון? אותו הדבר גם כן פה. אז הבנו למעשה מה זה פרימיטיבי. עכשיו, את הלא פרימיטיבי, עוד שנייה נגע בזה. בואו עכשיו רגע ננסה לעשות כמה דברים. יש לנו פה, אתם רואים כלב, נכון? בחרתי כמה תכונות שיש לכלב, כמו למשל מאפיינים אם תרצו, גזע, שם וגיל נגיד, אוקיי? אז אם אנחנו מדברים כרגע, נגיד בתוכנית שלנו על כלב אחד, אז מה אני פשוט יכול לעשות? כמו שעשיתי פה, עשיתי פה שלושה משתנים או שלושה פרימיטיבים, נכון? שזה למעשה הגזע, זה השם, זה הגיל. והכנסתי לתוכם דברים. אוקיי? פשוט מאוד. טוב, אז אחרי שהבנו, יש לי שאלה. מה קורה אם אנחנו רוצים יותר מכלב אחד? אוקיי? כאילו זה נחמד, הכל טוב ויפה, אנחנו עושים משתנים וזה עובד, אבל מה קורה כשאנחנו צריכים 100, 1,000, מיליון כלבים כאלו? אז כמובן במשתנים אנחנו לא נעשה את זה. אז בינתיים הדבר שאנחנו כרגע מכירים, אז היינו עושים את זה עם מערכים. אז איך היינו עושים את זה נגיד עם מערכים? היינו עושים את זה נגיד בצורה כזאת. כרגע כמובן עשיתי את זה קצת כי זה מטורף לעשות הרבה וגם אין טעם, רק להביא את הפואנטה עצמה. אז אם היינו עושים את זה במערכים, אז אתם רואים פה כרגע יש לנו שלושה מערכים. מערך של גזע, מערך של שמות, מערך של גיל, ולמעשה כל אינדקס פה, נכון? תשימו לב, כלומר כל העמודה אחת כזאת של שלושת המערכים האלו היא למעשה כלב אחד. אתם יכולים לראות, נגיד יש לי פה מערך גזע, אני מדבר כרגע על כלב אחד, הוא פודל, קוראים לו רקסי למרות שזה לא נשמע, והוא בן שנה, בסדר? ואתם רואים, יש לנו פה עוד איזשהו כלב במיקום עצמו של האינדקסים של אחד, יש לנו רוטוויילר, יש לנו צ'רלי ויש לנו שהוא בן ארבע. מבינים את הרעיון עצמו. עכשיו זה הכל טוב ויפה וזה נחמד, אבל עוד הפעם, זה טירוף לעשות את זה, וזה יבלבל, וזה לא נוח לעשות כזה דבר. נכון? תחשבו, עכשיו אני עשיתי את זה כרגע רק על כמה יש לנו פה?
ארבעה כלבים, תחשבו שיש לי כאלו 1,000. נראה לכם אני אתחיל לעשות כזה דבר? אז כמובן שלא. אז בשביל זה, בשביל לפתור כזה דבר, אנחנו למעשה הולכים להשתמש במשהו שנקרא מבנים. אז עכשיו בואו נעבור להגדרות. אז כאשר דיברנו על האישיות הזאת כלב, אמרנו שיש לה למעשה כמה מאפיינים, אוקיי? אז אם אנחנו הולכים לפי ההגדרה שלמדנו לפני כמה דקות, אמרנו שפרימיטיבי למעשה יכול להחזיק מידע מטיפוס מסוים אחד בלבד, לעומת שמשהו שהוא לא פרימיטיבי יכול להחזיק יותר מטיפוס אחד תחת אותה אישיות. אז אם אנחנו מדברים על האישיות עצמה כלב, אתם יכולים לראות שהוא מחזיק לנו למעשה כמה טיפוסים, אפילו פה אתם רואים שונים, זה סטרינג, זה סטרינג, וזה בכלל אמרנו אינט. אז אתם רואים שהוא מסוגל באמת לעשות את הדבר הזה, כי יש לו אותו אישיות, יש לה כמה מאפיינים. אז לפי אותה הגדרה, אותו כלב שלנו הוא למעשה נחשב טיפוס מורכב. במילים אחרות, לא פרימיטיבי, כי הוא מסוגל להחזיק כמה טיפוסים שונים באותה אישיות. עכשיו לדבר הזה יש לזה שם. לאותו טיפוס מורכב, אנחנו למעשה נקרא לזה מבנה. אוקיי? אז המבנה שלנו הוא כלב. עכשיו, לאותם המאפיינים, לאותם הפרימיטיבים של אותו מבנה, גם להם יש עכשיו שמות, אוקיי? מיוחדים. אז לאותם הפרימיטיבים שמרכיבים לנו, שלמעשה מרכיבים לנו את אותו מבנה, או שהם התוכן של אותו המבנה, יש להם שם. השמות שלהם זה למעשה שדות, אוקיי? שדות, משתנה פשוט, פרימיטיבי. למה פרימיטיבי? כי תחשבו, גזע, אמרנו, זה טיפוס של מחרוזת, או מערך של תווים, אותו הדבר גם פה מחרוזת, ופה אמרנו שזה אינט. כלומר, הם לא מסוגלים להחזיק, נגיד, אותו אינט, כמובן לא יחזיק לנו סטרינג לצורך העניין, זה עוד הפעם, זה לא מורכב, זה לא טיפוס מורכב, ולכן הוא יכול להחזיק רק טיפוס אחד, ולכן הוא פרימיטיבי, לעומת ש... אותו מבנה של כלב יכול להחזיק, אתם יכולים לראות כמה טיפוסים שונים. אני רוצה שניגע בכמה נקודות בסיסיות, זה ייקח לנו דקה או שניים, רק שנזכר בהם ויהיה לנו בסיס טוב, כדי שנבין עכשיו דברים יותר מתקדמים כאשר נסדר על מבנים. אז ככה, כאשר אנחנו מדברים על, אם אני יוצר נגיד משתנה X מטיפוס אינטג'ר, ושמתי לו כרגע את הערך 10, ואני רוצה להדפיס את X ואת אמפרסנט X, אז עכשיו השאלה שלי, מה זה אומר X ומה זה אומר אותו אמפרסנט X, וגם כן אני אשווה את זה למצבים איך זה עובד שם. אז קודם כל בואו נסתכל רגע על מה שאנחנו כרגע עשינו, על משתנה רגיל, אוקיי? אז למעשה כאשר אנחנו מדברים על אותו השם של המשתנה אותו X, זה למעשה אומר לנו התוכן עצמו בזיכרון, אוקיי? אז למעשה יש לנו פה כרגע אתם רואים אחד, הוא יהיה כמובן כי זה אינטג'ר תפוס על ארבעה בתים, אבל מבינים את הרעיון שלמעשה X, אנחנו מדברים על התוכן, של מה שיש לנו באותה הכתובת. וכאשר אנחנו רוצים לדבר על הכתובת עצמה, אנחנו עושים למעשה ampersand x, נכון? זה למעשה הכתובת עצמה. אז בואו רגע נריץ פה דוגמה אחת קטנה. אז בואו נראה. עכשיו אתם רואים באמת שכאשר אנחנו מדפיסים את x, אנחנו מקבלים את התוכן 10, וכאשר אנחנו מדפיסים ampersand x, מקבלים את הכתובת, וכאשר נעתיק את אותה הכתובת הזאת, רגע מה עשיתי? כאשר נעתיק את אותה הכתובת הזאת פה לזיכרון, אתם יכולים לראות אותם ארבעה בתים, ולמעשה פה את אותו ה-10. טוב, אז אנחנו עוברים שלב הלאה. אז אני יוצר פה למעשה מצביע, שמצביע לנו על המשתנה X, קראתי לו PTR, בואו נראה את זה בציור, וכמובן, מה זה אומר כאשר אני מדפיס כוכבית PTR ו-PTR. אז בואו נבין. מה זה אמרנו למעשה מצביע? מצביע הוא למעשה משתנה שמחזיק כתובת של משתנה אחר, ולכן אנחנו אומרים שאותו מצביע למעשה מצביע על אותו משתנה, נכון? אז זה נגיד המצביע שלנו שקוראים לו PTR, אז הוא בפועל מחזיק לנו בתוכו את הכתובת עצמה של X, נכון? וכאשר, אז זה למעשה מה שאומר PTR, הוא מחזיק את הכתובת, וכאשר אנחנו עושים את האופרטור כוכבית, PTR, זאת אומרת שאנחנו ניגשים למעשה לתוכן, עצמו של הכתובת שאליה אנחנו מצביעים. אז בואו נראה, בואו נריץ את זה עכשיו. אז בואו נראה. אז אתם רואים באמת ש-X שווה לנו ל-10 כאשר אני עושה כוכבית PTR, וכאשר אני עושה PTR זה נותן לי פה איזושהי כתובת. ניכנס לאותה הכתובת
ונוכל לראות באמת את אותו ה-10 הזה גם כן כאן. אז בואו נעבור הלאה. בואו נגיד שיש לנו מערך כרגע בגודל של 3. אז אני כרגע עושה לולד 4 עבור אותו המערך. אני רוצה שנכניס פה למעשה איזשהו מספר, ותשימו לב למינוח הזה כאן, כאשר אנחנו עושים אמפרסנט, ARR במיקום I, וגם כאשר אנחנו מדפיסים, גם כן זה עובד על אותו רעיון, יש לנו פה את ARR במיקום I ואת אמפרסנט ARR במיקום I. אז בקיצור אני רוצה שנבין עכשיו גם כן את ההבדל בין שני הדברים האלו, אוקיי? אז קודם כל בואו נריץ את התוכנית עצמה. אז אומר לי פה להכניס מספר, בואו נכניס 1, בואו נכניס 2, בואו נכניס 3, ולמעשה זה סיים, אתם יכולים לראות. מה זה למעשה הדפיס לי כאשר עשיתי את ARR במיקום I, זה נתן לי את התוכן עצמו, וכאשר אני עושה אמפרסנט ל-ARR במיקום I, זה נותן לי את הכתובת. עוד שנייה נגיע לפוינט איך זה נראה ככה ולמה, רק בואו ניכנס באמת נראה את זה. אז אתם יכולים לראות שבאמת, הנה פה, כאשר אני נכנס לאותה הכתובת, נכון? כאשר אני נכנס לכתובת של אותו האלמנט, בסדר? במקרה שלנו זה האלמנט הראשון במערך. אתם יכולים לראות פה את אותו אחד, וגם כן זה יהיה האלמנט השני 2 וזה 3, כי עוד פעם זה מערך וזה מגיע אחד אחרי השני. אבל עכשיו אנחנו רוצים פשוט להבין עכשיו את ההבדל בין הדבר הזה לדבר הזה, כמו שעשינו עד עכשיו גם עם משתנים, גם עם מצביעים, נעשה את זה עכשיו גם כן עם מערכים. אז לצורך העניין, בואו ניקח את הדוגמה הפשוטה ביותר, כאשר דיברנו על משתנה, נכון? כאשר דיברנו על המשתנה הזה X, שהיה מטיפוס אינטג'ר, אמרנו כאשר אנחנו מדברים על X, אנחנו מדברים למעשה על התוכן עצמו פה, וזה אחד. כאשר אנחנו מדברים על אמפרסנט X, אנחנו מדברים על הכתובת עצמה של אותו המשתנה. אז גם כן פה, אוקיי, מה הכוונה? כאשר אנחנו רוצים לדבר על התוכן של אותם האלמנטים, אנחנו למעשה מדברים על ARR במיקום I, אוקיי, במקרה שלנו. כמובן אפשר כמו פה, כמו שעשיתי, שלראות את זה משהו עם אינדקסים, ARR במיקום 0, זה מדובר על התוכן עצמו, שזה 1, ARR במיקום 1, זה 2, ובקיצור, ARR במיקום I, זה התוכן עצמו של התא. אבל כאשר אנחנו רוצים כמו פה לדבר לא על מה שאנחנו מכילים בתוך, אלא על הכתובת עצמה של אותו האלמנט, אוקיי? אז איך את זה אנחנו עושים? בדיוק אותו רעיון כמו פה, אולי זה נראה טיפה קצת אחרת ומוזר, אבל תשימו לב שזה אותו הדבר. עם ARR, בואו נגיד אתם יודעים מה? בואו נעשה הצבא אפילו כמו בדידים. ARR, נכון? נגיד במיקום I. אוקיי? בואו נגיד שאני קורא לזה מעכשיו X. בסדר? אז תחשבו. ARR במיקום הזה של אותו 0, מבחינתנו X. איך אני אומר הכתובת שלות של אותו X? אני עושה אמפרסנט X, נכון? אז אני עושה פה אמפרסנט X, כלומר, אני מציב את זה, זה יוצא לי עוד הפעם אותו הדבר, אתם יכולים לראות, אחד לאחד אותו הדבר. אז למעשה כאשר אנחנו מדברים על התוכן של אותו אלמנט, זה ARR במיקום I, וכאשר אני מדבר על הכתובת של אותו אלמנט, אני עושה פשוט אמפרסנט של אותו ARR במיקום I. נניח שכרגע אנחנו הגדרנו את המבנה הזה דוג בעוד גדולה, ואני עכשיו בתוך המיין ואני עוצר משתנה מורכב בשם דוג עם עוד קטנה, מטיפוס אותו דוג של המבנה שלנו. בסדר? אז קודם כל, בואו נדבר על השני אחת בזריז, על הגודל של המבנה עצמו דוג בעוד גדולה. אוקיי? אז הגודל שלו הוא למעשה מורכב מסכום של אותם השדות, אז בואו נניח שאני משתמש עם אותם הדוגמאות של מה שעשינו בהתחלה, אז נגיד זה מערך תווים בגודל 21, זה בגודל 21, וזה אינטג'ר בגודל 4. אז למעשה הוא עושה את הסכום שזה יוצא לנו 21 ועוד 21 זה 42, ועוד 4 זה 46. כלומר, הגודל של המבנה שלנו הוא לכאורה היה אמור להיות 46, אתם תשימו לב למה אני אומר, לכאורה הוא היה אמור להיות 46 בתים, אבל יש עוד בתים שלמעשה הקומפיילר עצמו מוסיף את זה, ולמה הוא מוסיף? יש נושא שנקרא Alignment and Padding, שאני אגב לא יצא לי עדיין לקרוא עוד פעם, אני לומד ביחד איתכם, נטו מה שאני כרגע מראה זה מה שאני כרגע יודע, אבל אני יודע שהדבר הזה קיים, אולי נעשה מתישהו מאחורי הקלעים וננסה להבין איך באמת הוא מוסיף וכמה הוא מוסיף, אבל כרגע אנחנו מתמקדים, בואו נתמקד קודם כל במבנים, אנחנו אפילו לא הגענו לקוד איך נראה מבנים,
ואולי באמת מתישהו נעשה גם כן את הנושא הזה. אבל פשוט היה חשוב לציין את זה, כי אם תראו אם אני כרגע יריץ, לצורך העניין, נגיד כזה דבר, אוקיי? נכון, לכאורה זה היה אמור להיות 46, אבל תראו מה אני אקבל פה. אני ארוץ רגע F5, אז לא היה F5, אני כבר לא זוכר. טוב, בכל מקרה בואו נראה את ההדפסה, אתם רואים אנחנו מקבלים 48, כלומר נוספו לנו עוד שתי בתים. את ה... בדיוק עכשיו את השתי בתים, איך לחשב אותם, זה כאשר נלמד את הנושא הזה ואם נלמד אותו, אבל אנחנו צריכים להבין שזה מגיע מהדבר הזה, כי יכול לעמוד 46 ועכשיו אנחנו רואים 48. אז זה בקשר לזה. עכשיו בואו נדבר על המשתנה המורכב שלנו דוג. אוקיי? אז כאשר אנחנו מדברים על דוג, אז כביכול יש לנו פה בתוך הזיכרון עצמו, נפתח לנו מעין תא כזה, אוקיי? של אותו דוג, שכמובן אותו דוג מחזיק את הכתובת של ההתחלה שלו. ובאותו התא למעשה יש לנו את השדות של הגזע, של השם, של הגיל, עבור אותו משתנה מורכב. אז בואו רגע נציץ על זה רגע בזיכרון. אז כמובן כאשר אני עושה אמפרסנט על דוג, אנחנו נוכל לראות כביכול את אותו התא. אז בואו רגע נראה. אני אלחץ פשוט F10, כי זה מה שאתם רואים שאני עושה, שנוכל להביא רגע את הכתובת. למרות שאני מאמין שגם אני יכולה למצוא אותה פה, הנה אני רואה אותה פה, כן. אבל לא משנה, כבר לקחתי אותה מכאן. בואו נעלה אותה בזיכרון. ועכשיו אתם יכולים לראות שפה יש לנו את הפודל הזה עצמו, וכאן את הרבה בתים ריקים, שזה בטח בסביבות, אמרתי, ה-21, עוד הפעם, ה-Land וה-Padding, אני עוד לא, אין לי כוח לספור אם זה מוסיף את זה פה בהתחלה או בסוף, שנגיע לנושא הזה נגיע, אבל בוא נגיד פה בערך, יש לנו 21 בתים עבור אותו הגזע שלנו, שזה הפודל, נכון? כי אנחנו חסנו רק חלק מאותה המחוזת, וכאשר אנחנו ממשיכים הלאה, יש לנו את השם של הכלב, ואתם רואים פה זה שוקו, ועוד הפעם הבתים הריקים, כי לא מילינו את כל גודל המחוזת שקצינו פה, 21, ואתם יכולים לראות פה את אותו גיל, ואתם יכולים לראות שזה 10, כמובן, A ב-X הדצימלי, אז יוצא 10 וזה פרוס על 4 בתים, כי זה אינטג'ר. אז ככה למעשה התא שלנו כביכול נראה. אז כאשר אני עושה ampersand dog, אז אני מדבר על הכתובת של אותה התחילה של אותו התא, וככה הדבר הזה נראה. עכשיו בואו נמשיך להתקדם מעלה ונבין איך אנחנו עושים כל מיני דברים מעניינים. כמו למשל, כאשר יש לנו את אותו משתנה מורכב, אנחנו מבינים שבאמת הוא מורכב מהשדות שלו, נכון? אז עכשיו איך אנחנו למעשה מגיעים לאותם השדות? אז בואו נראה. יש לנו אופרטור שנקרא למעשה, מה זה נקרא? אופרטור שהוא נקודה, אוקיי? אופרטור הנקודה, מה הוא אומר לנו? שאנחנו רוצים לגשת למשתנה המורכב שלנו לשדה ספציפי, אוקיי? זאת הכוונה. אז בואו נתחיל עם דוגמה יחסית פשוטה. בואו נגיד שאני עכשיו רוצה לעשות את ההצבה עצמה של age, נכון? זה בסופו של דבר integer, נכון? מספר שלם. אז אני אומר, זה למעשה המשתנה המורכב שלנו, שהוא מאותו הטיפוס, והנה פתאום תראיתי את ההגדרה פחות או יותר, אבל עזבו, זה המשתנה המורכב שלנו, שהוא מטיפוס אותו מבנה דוג, ואנחנו עכשיו רוצים מתוך אותו התא הזה שאנחנו כרגע רואים פה, לגשת נגיד לאותו age. אז מה אני עושה? אני משתמש עם האופרטור כוכבית, ואני ניגש אליו למעשה, אוקיי? אני ניגש ממש לתוכן עצמו, ואני מציב שם 10. כלומר, אני הצבתי פה כרגע, אני כרגע בתוך התא, ואני מציב ממש בתוך אותו השדה 10. אוקיי? בואו נמשיך הלאה. עכשיו, כאשר אני רוצה לדבר על המשתנים השניים, גם כן אותו הדבר, פה אז אני, או שאני כבר כביכול מאתחל את זה בהתחלה, מה שלא עשיתי כרגע, ש... עוד הפעם, כשנגיע לכל הדברים, אנחנו נעשה את זה, לא לדאוג. אבל כרגע תחשבו על זה עוד הפעם. אנחנו עושים, למעשה כבר כביכול יצרנו מערך של תווים. ואם אנחנו למעשה לא מתחילים אותו בהתחלה, אז אמרנו שיש לנו כמה שיטות איך להכניס מחרוזת לתוך כזה דבר, או על ידי STR copy, meme copy, מה יש לנו שם? scanf, gets וכל הדברים האלו למיניהם, אפשר יהיה להכניס. אז כרגע אני פשוט רוצה להכניס ולא לקלוט.
אני רוצה להכניס את המחרוזת הזאת פודן, שזה למעשה יהיה הגזע של אותו הכלא שלנו. אז אני עושה STR copy, ואני אומר עוד הפעם, אני אומר את אותו משתנה מורכב, אני משתמש עם האופרטור נקודה, שאומר לנו אני רוצה לגשת לשדה של הגזע מתוך המשתנה המורכב שלנו, ואני רוצה להכניס שם את הגזע שהוא יהיה פודל. אז אתם יכולים לראות שאת זה שיניתי, לא שמתי לב שלא כתבתי פה את המשתנה הנכון, אבל בסדר, לא בגדיל, בכל מקרה עוד לא הגענו לזה. בכל מקרה עכשיו, מה עשינו מקודם? אז אמרנו משתנה מורכב, איך אנחנו ניגשים לשדות על ידי האופרטור נקודה. עכשיו, מה קורה אם אנחנו רוצים, בוא נמשיך הלאה, מה קורה אם אני רוצה את הכתובת של שדה הגיל לדוגמה, אוקיי? אני לא רוצה את הגיל עצמו, אלא אני רוצה את הכתובת של אותו המשתנה. אז כמובן, מה אנחנו עושים? אנחנו משתמשים עם האופרטור אמפרסנט. עכשיו, למה זה טוב? בוא נגיד לדוגמה שאנחנו רוצים לא להכניס ככה ישר את הגיל, אלא אני רוצה לקלוט. נכון, אם אני רוצה לקלוט באותו סקנף, אמרנו שאנחנו צריכים להביא את הכתובת של המשתנה, אז אם המשתנה עצמו הוא dog.age, אז הכתובת של אותה המשתנה זה אמפרסנט dog.age. אז הנה, זה מה שאנחנו למעשה עושים פה, אני אומר enter age, ואז אני עושה scanf, אני אומר אחוז d, ואז תשימו לב, אני אומר ampersand של אותו dog.age. ואז פה למעשה אתם יכולים לראות שאני מדפיס פה את מה שאנחנו לקלוט מהסטנדרט input או מהמקללת, את הגיל עצמו, וגם אחרי זה אנחנו נראה את הכתובת. אז בואו נעשה לנו פה break point, אני עושה F5. בואו נגיד נרשום 10, אוקיי? קודם כל אתם יכולים לראות שבאמת מודפס לנו אותו 10, וגם כן הכתובת של אותו שדה age במשתנה המורכב שלנו, והנה אתם יכולים לראות שזה נמצא פה. אז בואו נמשיך הלאה. אז נגיד שאני רוצה את הכתובת של שדה השם, הנה פעם רשמתי בסדר. אז אותו דבר, אנחנו עושים למעשה ampersand של dog.name, אוקיי? אבל יש לנו פה הערה חשובה, גם בקשר לנם וגם בקשר לבריד. תחשבו שכמובן שיש שני מחרוזות, ומחרוזות זה למעשה מערך תווים. ואנחנו למעשה בסקנף לא נצטרך לעשות את אותו אמפרסנט כדי לקלוט את המחרוזת לבתוך. למה? כי תזכרו, כאשר אנחנו מדברים על מערך תווים, בכלל מערך, השם של מערך הוא מצביע לתחילת המערך, ולמעשה מכיל את הכתובת של תחילת המערך של הבית הראשון שם. ולכן אין טעם לעשות את אותו אמפרסנט. אז בואו נראה את הדברים. אז בואו נסתכל, אתם יכולים לראות כאשר אני עושה scanf, אני פשוט עושה dog.name, עוד הפעם, כי הדבר הזה מצביע לתחילת המערך, אז לא עושים פה אמפרסנט, כי בכל מקרה זה יקטן את הכתובת הנכונה, וכאשר אנחנו נעשה scanf, אנחנו באמת נכניס את השם לתוך אותו שדה של name. וגם פה, אני חושב שכאשר אני רוצה להדפיס אמנם את הדברים, אז כאשר אני מדפיס dog.name, זה כמובן נדפיס לי את אותו שם של הכלב שקלטתי, אבל כאשר אני אדפיס ampersand של dog.name, והנה פה השימוש, למה כן לפעמים צריך ampersand למרות שזה מחרוזת, כי נגיד לצורך העניין אני רוצה להגיע לכתובת עצמה ולא לזה. אז בואו רגע נריץ, נראה את הדברים. אז אני רושם פה name, בואו נרשום, הכלב שלנו קוראים לו שוקו, אני רק רושם באנגלית. בסדר גמור, אתם יכולים לראות שבאמת הדפיס לנו את אותו שוקו, כלומר dog.name הדפיס לנו את השם ו-ampersand dog.name הדפיס לנו את הכתובת. עכשיו תזכרו עוד הפעם, אני חוזר על זה פעם אחרונה, שאמרנו פה כשאנחנו עושים scanf, אין טעם לעשות ampersand כי זה מצביע לתחילת אותו מערך, והנה אנחנו רואים פה באמת את אותו השוקו. טוב, אז אנחנו עכשיו נלמד איך להגדיר למעשה מבנה. אנחנו נלמד את זה בשתי שיטות, שבתכלס זה שיטה אחת, רק על ידי שימוש במילה typedef. אחרי שאנחנו נלמד את שתי השיטות, נראה מה ההבדל ביניהם. וכמובן אחרי זה נעבור להתחול, אבל בואו נעשה את זה לאט לאט. אז קודם כל, כאשר דיברנו על הטיפוס המורכב הזה שקראנו לו מבנה, אנחנו בדוגמה שלנו דיברנו על מבנה שקוראים לו דוג, אז קודם כל, כאשר אנחנו רוצים להגיד פה בשפת C שאנחנו רוצים ליצור מבנה, אני משתמש עם המילה השמורה struct, אוקיי, מבנה, ואחרי זה נותן לו את השם של אותו המבנה שאני רוצה. אתם רואים דוג, אני רושם בכוונה בגדול, שנדע שזה טיפוס מורכב, ויהיה לנו הבדל בין השם של המבנה לשדות. עכשיו אני פותח סוגריים מסולסלות, אתם רואים גם פה וגם פה, ותשימו לב, יש פה נקודה פסיק בסוף, תשימו לב שזה לא כמו פונקציה,
ממש אפשר להתבלבל עם זה. בכל מקרה, עכשיו בתוך המבנה עצמו אמרנו שיש לנו את המאפיינים שקראנו להם בשם האמיתי שלהם, שזה למעשה שדות. אז יש לנו פה את בריד, יש לנו את name, יש לנו את age. בסדר גמור. אז זה למעשה אותו מבנה או הטיפוס המורכב שלנו, ואלו הפרימיטיבים אם תרצו. עכשיו השאלה עצמה, איך אנחנו משתמשים באותו המבנה, איך אנחנו למעשה יוצרים משתנה מאותו הטיפוס. אז כרגע בהגדרה שאנחנו משתמשים בה עכשיו, אז בואו ניכנס רגע למיין ונסתכל. אנחנו עוד הפעם משתמשים עם המילה השמועה struct, אוקיי? ואנחנו רושמים את השם עצמו של המבנה. ואז אנחנו באמת רושמים את השם עצמו של אותו משתנה מורכב, מאותו הטיפוס המורכב, או מאותו המבנה, אוקיי? אז זאת למעשה ההגדרה הראשונה. טוב, אז עכשיו בואו נראה טיפה קצת על איך אנחנו מעבירים לפונקציה את המבנה והכל. אז בגלל שאנחנו כרגע משתמשים מהשיטה הראשונה, אז מה שאני רוצה לעשות כאשר אני רוצה להעביר לפונקציה, אני משתמש עם המילה שמורה אסטרקט, עם השם של אותו המבנה, ואיזשהו שם של משתנה שיתפוס לי את זה. תזכרו עוד הפעם, זה pass by value, אז לכן זה וזה שונים, אבל בסדר. כרגע הפונקציות, מה שהיא עושה, היא מקבלת למעשה את המשתנה המורכב, ומוסיפה לשדה של הגיל של הכלב עוד 10 שנים. אוקיי, בגלל זה future age. אז הנה, פה אני יוצר את אותו משתנה מורכב, פה אני כרגע מתחיל אותו שהוא יהיה 3, ואז אני שולח את אותו הדוג, אוקיי, לפונקציה שלנו, ואותה הפונקציה למעשה ניגשת למשתנה המורכב, לשדה של ה-Age, ואנחנו מוסיפים לשם 10, ואם אנחנו נדפיס, הכלב שלנו יחגוג עכשיו בר מצווה. טוב, אתם יכולים לראות שטיפה שיניתי את הפונקציה. במקום שהיא תדפיס, היא משנה באמת את אותו השדה מתוך אותו דוג, נכון, של Age, ומעלה אותו ב-10, ואז יוצאת מהפונקציה. וכאשר אני קורא, אני שולח אותה עם דוג, ואחרי הקריאה אני מדפיס. אז כמובן שאנחנו לא נראה את השינוי, כי אנחנו מבצעים את השינוי בתוך הפונקציה עצמה, ואנחנו עובדים למעשה על העתק, נכון? לכן אנחנו רואים פה 3 ולא 13. אז איך אנחנו נתקן את זה אם אנחנו רוצים שזה ישמור לנו? אז מה שנעשה, בואו נגיד נעשה משהו כזה, נשנה את אותו void לטיפוס של המבנה שלנו, ונעשה כזה דבר. נחזיר לנו את דוג אחרי כביכול השינוי, ומה שנעשה, נעשה שדוג יהיה שווה לדבר הזה, בסדר? כי אני מחזיר פה מטיפוס דוג, אז כמובן הדבר הזה דוג הוא מטיפוס כמובן של דוג, וזה הדוג המעודכן שלנו, אוקיי? עם אותו שדה שכבר התקנו אותו. אז מבחינת הדברים, עכשיו זה אמור להראות לנו 13, באמת אנחנו רואים פה 13. אז בואו נזכר רגע במילה השמורה, type def. אז the C programming language provides a keyword called type def, which you can use to give a type a new name. כלומר, המילה השמורה type def, מה המטרה שלה? היא למעשה להביא לטיפוס שם חדש, שזה יכול לעזור לנו להרבה קיצורים, כמו נגיד כמו משהו אחד שהשתמשנו בו הרבה וראינו. לדוגמה, כאשר דיברנו שבשפת ציין לנו למעשה טיפוס מחרוזת, אמרנו שמחרוזת זה למעשה מערך תווים, ומערך תווים אנחנו עושים את זה ככה, אומרים שזה צ'אר, נותנים פה את השם של אותו מערך, בסוגריים מרובעים את הגודל של המערך, ואני פה גם מתחיל אותו. אם אנחנו היינו רוצים לקצר את זה וליצור את הטיפוס הזה, string, אז איך היינו עושים את זה על ידי המילה השמורה type def? אז בואו ננסה להבין. במקום לרשום כל פעם כזה דבר, מערך של תווים, אני פשוט רוצה לרשום את הטיפוס string. אז מה אני עושה? אני משתמש עם המילה השמורה type def, אני נותן פה את הטיפוס עצמו ואת השם שאני ארצה לאותו טיפוס חדש כביכול שאני יוצר. פה במקרה שזה מערך, אז כמובן נרשום את אותו 256 ואת הגודל שלו. ואז למעשה, במקום לרשום מערך של תווים ככה כל פעם, אני פשוט אומר, אני רוצה להשתמש עם הטיפוס החדש שיצרתי, עם אותו type def, וקראתי לו string. אז הנה, כמובן, אם אני אריס את הדבר הזה, זה כמובן ייתן לי אותה התוצאה. אתם רואים? בלה בלה. אז אתם יכולים לראות פה את ה-type def, והוספתי פה את הדוגמה שעשינו מקודם, אז בואו נסתכל ונבין מה הרעיון.
אז כמו שאנחנו עושים type def, ובמקום לרשום את כל הסיפור הזה, אז אנחנו לא יכולים לרשום עכשיו רק את השם של הטיפוס, כמו שאנחנו רואים פה שעשינו. אז אותו רעיון זה בא לקצר לנו את העניין של השם של הטיפוס עצמו. ולמה זה טוב לנו? כי אתם רואים שלנו פה גם את המילה שמורה struct וגם את השם עצמו, אז אנחנו יכולים לקצר את זה בעזרת זה. אז אני לוקח, אני משתמש בדיוק עם אותו type def, אני שם אותו פה. את הדוג אני גם כן צריך לשים אותו שוב פה, בסדר? אתם רואים, אני אפילו גם לא ישנה וזה עדיין יעבוד, למרות שאני הגדרתי אותו כביכול בשיטה השנייה, עדיין זה יעבוד. אין בעיה שאני משתמש עדיין עם הסטרקט, אבל כל המטרה הזאת שעשינו עם אותו type def, זה למעשה שנוכל למחוק את אותה המילה השמורה, ולעבוד ממש כמו, ממש כמו משתנה רגיל ופרימיטיבים שעשינו עד עכשיו. ככה זה יהיה ממש נוח, אתם רואים? רק אני צריך למחוק כל מקום שרשום את המילה הזאת. אתם רואים כמה זה עכשיו נראה יותר קריא ויותר קל. תראו שאני אריץ, זה כמובן יעבוד בדיוק אותו הדבר הזה, כביכול השיטה השנייה של ההגדרה של המבנה שלנו. כבר למדנו למעשה איך אנחנו מתחילים את השדות, לדוגמה בשניים האלו, כאשר אנחנו עושים str copy, ובזה עשינו עם האופרטור שווה. וגם כן למדנו איך לקלוט, לדוגמה עם scanf, אנחנו פשוט הבאנו את הדבר הזה והדבר הזה, ובסקנף פה היינו צריכים לשים אמפרסנט. אז למעשה למדנו את כל הדברים האלו. עכשיו, מה אנחנו רוצים להמשיך הלאה? אז אני רוצה כרגע את אותו משתנה מורכב, למעשה בזמן שאני מצהיר עליו פה, נכון? אני רוצה לנסות לעשות להתחיל את השדות בזמן של ההצהרה עצמה. אז איך למעשה אנחנו עושים את זה? אז בפועל, בגלל שכל הדבר הזה למעשה בתא אחד, זה כביכול עובד לנו יחסית דומה למערך. אז הנה פה שם המבנה, פה שם המשתנה המורכב מאותו הטיפוס, ואנחנו מתחילים אותו ממש בזמן של ההצהרה עצמה. אני עושה פה פשוט שווה, סוגריים מסולסלים, ממש כמו מערך. אני נותן פה את המחוזת גזע, ואת השם, ואת הגיל. עכשיו, תשימו לב, מי שמכיר SQL זה בדיוק עובד על אותו רעיון, שכמובן צריך שזה יהיה בסדר הנכון, אוקיי? איך שזה למעשה כתוב. אם נגיד ב-SQL אנחנו עושים insert, אז גם שם צריך להיות כמובן סדר בעמודות. אז הנה, בואו נגיד כרגע אני, וגם אתם שמים לב עוד הפעם, בגלל שזה באמת מבנה, וזה יכול להכיל טיפוסים לא רק מטיפוס אחד, אלא מכמה טיפוסים. אין פה בעיה שזה, למרות שזה נראה כמו מערך, אתם רואים פה זה בכלל מחרוזת, פה זה מחרוזת, ופה זה אינטג'ר. אז אני מריץ את זה, כמובן זה יעבוד בסדר גמור, אתם רואים, יש לנו פה גזע, יש לנו פה פרודל, שם יש לנו שוקי, גיל יש לנו 3, וזה עובד בסדר גמור. כמובן שאם אנחנו נשנה פה את הדברים עצמם, אז זה יגרום לבעיות. במקרה הזה זה כאילו לא יגרום להכי, מקרה הכי גרוע, אני אראה, כי זה פשוט כנראה יעשה איזשהו קאסט, או לא יודע, משהו כזה או אחר. אין לי אפילו כוח לחשוב, כי זה לא מעניין אותי, אבל יש מקרים שכמובן זה הרבה יותר גרוע, וזה יכול ממש לגרום להצהרה של התוכנית פה. במקרה הזה, אני מאמין שלא. הנה, אתם רואים שקיבלנו פה את פודל, ופה זה נתן לנו, אתם רואים, משהו לב כזה עם שוקי, כנראה זה החשיב פה את השלוש אולי לאיזשהו תו אסקי או משהו, אני לא יודע, ובאג' זה השאיר אותו על אפס, כמו שכנראה זה מותחל. טוב, בואו נדבר על שמות וטווח שמות. אז אם אני נגיד לצורך העניין עושה מבנה עם אותו שם, אז כמובן שאנחנו נקבל שגיאה, אוקיי? בגלל שאי אפשר שיהיה מבנה עם אותו שם. עכשיו בואו נגיד, ואנחנו עושים משהו אחר, בואו רגע נעיף את זה שנייה, בסדר? ובואו נגיד הפעם, נכון, בתוך המבנה עצמו, נגיד אנחנו יוצרים עוד נגיד שדה, וגם כן קוראים לו age, בסדר? אז כבר אתם אפילו גם בלי ה... טוב, נו, זה לא כאן בעצם. אז אתם יכולים לראות שאותו רעיון, אנחנו לא יכולים לעשות אותו שם של שדה בתוך אותו מבנה. זה עוד הפעם, זה בדיוק כמו לעשות נגיד משהו כזה, נכון? על אותו רעיון. נגיד אני עושה פה int x שווה 10, סתם אני אומר. אוקיי, הכל בסדר, ואז אני רושם int x שווה 20. אם אני אריץ את זה, אני מקבל שגיאה עוד הפעם, אותו רעיון. בסדר? פחות או יותר אותו רעיון.
אז בכל מקרה גם כמובן אפשר לראות את זה, כי למעשה הדבר הזה אתם רואים פה זה כמו התוחם אותו, זה מה שאיך שהמבנה עצמו נמצא, וגם פה אותו רעיון עם פונקציה איך היא תוחמת אותה. אז לכן הטווח של השמות אנחנו לא יכולים להביא פה אותו שם של שדה. עכשיו מה שכן, אין לנו בעיה נגיד לעשות, שנייה אחת את זה כבר אני אשים פה, אין לנו בעיה נגיד לעשות כזה דבר. נגיד לעשות קט, אוקיי? וגם אגב, אתם יכולים לראות, כאשר אנחנו עושים טייפ-טף, כמעט שכחתי או שלא הראיתי, לא חייבים לרשום פה גם כן את השם, אז בואו נעשה נגיד אחד ככה ואחד ככה, שיהיה לנו טיפה קצת הבדל. מה שכן חשוב זה השם שלו שיהיה פה. בסדר? וכמובן שאני לא אשכח לסדר באמת את הדברים איך שזה צריך. אז שוקי... 3 ומיצי נגיד 2, למרות שזה לא מעניין. בואו נריץ את הדבר הזה, אז אתם יכולים לראות שאנחנו יוצרים פה דוג מהמבנה דוג וקט מהמבנה הזה קט, ואנחנו רוצים להדפיס את השמות של הכלב ושל החתול. בואו נראה אם זה יעבוד לנו, אז הנה דוג נאם שווה שוקי וקט נאם שווה מיצי. טוב, אז עשיתי לנו תרגיל קטן שאיתו נסיים את השיעור להיום. אז בואו נגיד שיש לנו בבית גם כלב וגם חתול, ואתם רואים שהוספתי פה למעשה עוד שדה אחד של כביכול אימוץ, כמה זמן נגיד הוא אצלי נמצא באימוץ, אוקיי? ואותו כלב וגם כן אותו החתול, כמה זמן אצלי הוא נמצא באימוץ. אז בוא נגיד לפי הסיפור שלנו, נגיד שהחתול עצמו נולד אצלי בבית, אוקיי, יש לי איזושהי אמא חתולה שילדה את אותו חתול. אז לצורך העניין כמובן הדבר הזה יהיה אפס. ואם אני רוצה נגיד להגדיר אותו, אז בוא נגיד אם מבחינת הגיל שלו הוא, הגיל שלו הוא 2, אז כמובן האימוץ שלי הוא כמובן 2, נכון? כאילו כמובן כגודל הגיל שלו. בסדר? הפרמטר הרביעי זה כמובן אותו אימוץ. עכשיו בוא נגיד שהכלב שלי, נגיד שהוא בן 8, ואני כבר אצלי נמצא באימוץ 6 שנים, והוא היה נגיד בכלבייה או לא יודע מה, שנתיים. בסדר? סתם איזשהו סיפור שאני מציג כרגע. ואותי עכשיו מעניין ליצור איזושהי פונקציה שלמעשה מחשבת את סכום החיות שכרגע שנמצאות אצלי, שזה הכלב והחתול, כמה זמן הם היו בלי אימוץ. אוקיי? אז לפי את הסיפור שלי, בואו נראה כמובן איך זה עובד. טוב, אז בואו סיפור, בואו נדבר רגע על פה בריטרן עצמו מה עשיתי. אז קודם כל אתם רואים שאני מקבל את דוג ואני מקבל את קט. עכשיו, מהמשתנה המורכב דוג אני לוקח את אייג', נכון? את הגיל שלו. אני מפחית כמה זמן הוא היה אצלי באימוץ, וככה למעשה אני יודע כמה שנים הוא הספציפית היה בלי אימוץ, אבל זה לא מספיק. אני רוצה גם את החתול, ובמקרה שלי החתול נולד אצלי בבית, אז זה למעשה 2 וזה 2, כלומר יהיה פה 0. אז בקיצור, התרגיל שלנו לפחות לכרגע זה אומר משהו כזה. זה אומר 8 פחות 6 זה עבור הכלב, ועוד 2 פחות 2 עבור החתול, נכון? אז כמה זה יוצא לי הדבר הזה? זה יוצא לנו פה 2, זה יוצא לנו 0, אז תוצאה עצמה היא 2, אז אנחנו אמורים לצפות לקבל פה 2. בואו נראה, פה אני קורא, אתם רואים לו את הפונקציה עם דוג וקט. אגב, לא להתבלבל בין הקט והדוג, לא תפוך בטעות, כי אחרת זה לא יתקמפל. ובואו נראה, אני מקבל פה 2. מצוין, אני מקבל פה 2. בואו נגיד עכשיו שהחתול אצלי היה רק שנה. אוקיי? אז בואו נגיד שפה יש כזה דבר. זאת אומרת שיש לנו פה 3. בואו נראה. מצוין. טוב, אז עד לפה להיום ולהתראות בינתיים. טוב, זה מצחיק איך כל פעם שאני מתחיל את הסרטון יש לי מרץ ואנרגיה והכל, ולקראת סוף הסרטון כל פעם בקושי שומעים שיש לי קול ואני נרדם כמעט על המסך עם העיניים, כי אני עושה את הסרטונים האלו בלילה, אז השעה כבר נהיית מאוחרת וכבר אני בקושי מצליח לדבר. אז טוב, בכל מקרה בואו נמשיך. אז אני רוצה לדבק את התוכנית ולדבר על כמה נקודות פה, אז בואו נלחץ על F10. לפני שאני לוחץ F10, אני רואה שהקט שלנו נהיה דוברמן, הוא לא דוברמן, אבל הוא שוב שהוא פרסי. שיהיה בגדול, לא מעניין אותי כבר בשעה הזאת.
בכל מקרה בואו נלחץ על F10. אז יש לנו עכשיו למעשה את דוק וקט המקוריים, אז אני רוצה להעתיק אותם לפה, זה הקט שלנו המקורי. כשאני מדבר על מקורי זה כביכול מה שאנחנו יצרנו פה, באלו. אז נרשום לנו שזה קט ונרשום M שאני יודע שזה המקורי. עכשיו נעתיק אותו את דוג ונרשום M שאני יודע שזה המקורי. עכשיו מה למעשה אנחנו עושים? אנחנו שולחים לפונקציה את דוג ואת קט. עכשיו בואו נסתכל שנייה אחת ציור שעשיתי שנייה. בואו נגיד שזאת המחסנית שלנו, אוקיי? זאת למעשה הפונקציה main, נכון? זה כביכול מחסנית הקריאות. זאת הפונקציה main, נגיד שיש לנו כרגע, זה מה שהיא לוקחת, יש לנו פה את המבנה עצמו של דוג המקורי והמבנה של קט המקורי. עכשיו אותה הפונקציה main קוראת לפונקציה הזאת, some animals without adaption. ומה למעשה קורה, אתם יכולים לראות, אני לא שולח פה, אני לא עושה את זה עם מצביע, אני לא שולח כתובת, לא כלום, לכן אני פשוט שולח את המבנים, ולמעשה נוצר לי העתיקים על המחסנית של אותם המבנים, אוקיי? זה מה שלמעשה ציירתי פה. וכמו שלמדנו כאשר דיברנו על מצביעים, אחד הדברים שאנחנו נרצה להשתמש במצביעים כדי לא לעשות כזה דבר. למה? כי תחשבו, אנחנו כרגע באמת, יש לנו פה, אתם רואים מבנים, נכון? יש לנו מבנים ויחסית הם קטנים. תחשבו שהדברים האלו יכולים לתפוס חתיכת דבר. אוקיי, חתיכת כאילו גודל. וגם אפילו גם זה, עוד הפעם, אפשר כל את הדבר הזה לחסוך. כי זה עדיין הרבה מקום על המחסנית שסתם תפוס לנו, נכון? כל הדבר הזה. אם היינו משתמשים עם מצביעים, זה נטו היה רק הגודל של המצביע עצמו, ואז היינו יודעים מצביעים וכבר זה לא שם את כל התוכן עצמו של המבנים על גבי המחסנית. אז זה הערה מאוד מאוד חשובה. בכל מקרה, בואו רגע נסתכל. אני לוחץ על F10. עכשיו בואו נסתכל על אותו קט ודוג, אתם רואים שהם השתנו, הם בצבע כזה ורוד, כי אנחנו מדברים על פעם על קט ודוג לא אלו, אלא באמת על העתק שלהם שנשלחה על גבי המחסנית ששלחנו לפונקציה עצמה מפה. אז בואו רגע נעתיק. ומה זה זה? זה הקט. בואו נגיד C כי זה קופי. זה הדוג. אוקיי, ואתם יכולים לראות כבר את הכתובות. הנה אתם רואים למשל, בואו ניקח את הקט הזה. כבר נראה לכם דוגמה, זה הקט המקורי, בואו נרשום קט M. קט, כן. קט M. ואתם יכולים לראות שבאמת הכתובת שלו שונה מהכתובת של קט C. נכון, אתם רואים אפילו פה משהו עם B0 ופה זה AC, כתובות שונות, כי עוד הפעם זה למעשה העתק. בואו נלחץ על F10, אוקיי, ועכשיו זה שוב פעם השתנה. בואו נסתכל. לא, זה עדיין לא השתנה, רגע. עכשיו זה השתנה. הנה זה חזר חזרה לאותם משתנים האלו כאן, כי עוד פעם זה רק בגלל הדיבאגר עצמו, כי זה אותם שמות. ואתם יכולים לראות שזה חזר למקורי. בואו נסתכל נגיד דוגמה אחת. הנה קט M, ואתם רואים את BB0. איפה אתה? קט אתה, הנה BB0. אז עד לפה להיום, ולהתראות בינתיים.